בואי נשב בתנוחה נוחה. ניקח אוויר פנימה, נשימה עמוקה אל קרקעית השרפת ולשחרר. ניקח עוד נשימה עמוקה ונשחרר. בנשימה הבאה הרגיש איך הגוף רפוי, ממש נמס אל תוך הקרקע או אל תוך הכיסא שעליו את יושבת. אני מתחילה לנשום אל עבר בית החזה, ועם כל נשימה אני מרגישה איך הלב שלי נפתח. עם כל נשימה בית החזה מתרחב. עם כל נשימה אני מכניסה עוד אור למחזור הדם שלי, לתאים שלי, עוד אנרגיה. אני מדמיינת ספירלה של אור, עוטפת את הגוף שלי ממש כמו הילה, מקודקוד הראש ועד כפות הרגליים. האור מאפשר לי להרגיש מוגנת. היא מאפשרת לו להיכנס פנימה אל תוך התאים בגוף. לעבור במחזור הדם אל הידיים, הצוואר, בית החזה, חלל הבטן, האגן, הרגליים, כפות הרגליים. אני מדמיינת מקום קסום שהגוף שלי לוקח אותי עליו. זה יכול להיות מקום בטבע, זה יכול להיות ים, זה יכול להיות איזשהו אי בודד. כל מקום שבא לך להיות בו שהוא בטבע. את מניחה את כפות הרגליים שלך על האדמה. אולי זה חול שהוא רך ונעים. אולי זה אדמה שהיא קצת קשיחה. מזג האוויר נעים, השמש מחממת, והרוח נעימה ומנשבת ופורעת את שערך. את יושבת ונושמת את הטבע אלייך. לפתע את מבחינה בשביל של אבנים צהובות. את מתחילה ללכת בשביל. האבנים מעט חמות מהשמש, ואת ממשיכה ללכת יחפה. את צועדת, מביטה בנוף מסביב, נהנית מהרוח. כעת דמייני שאת הולכת ממש בשביל. בקצה של השביל את רואה רגלייך יחפות, דלת מעץ, ואת צועדת לעבר יער קסום, ואת מחליטה ללכת לכיוון הבקתה. הרוח נעימה, את ממשיכה לצעוד בשביל. השמש מהירה, ממש מעלייך. כשאת מגיעה לבית, החול שאת הולכת עליו נעים ורך, ולפנייך מדרגות. את יורדת לאט לאט במדרגות. הרוח מפזרת את שערך. כשאת מגיעה למדרגה האחרונה, את מבחינה בחדר, מלא במשחקים, ובו יושבת ילדה קטנה. הילדה היא בגילאים 0 עד 5. את בוחרת באיזה גיל תרצי לפגוש את הילדה. ממשיכה ללכת. הילדה הזו היא את. בגיל ממש 3, בקצה של השביל, 2, 4, את רואה 5. נראה כמו בקתה. דמייני איך היא נראית. מעץ. דמייני מה היא לובשת. דמייני אירוע משמעותי שקשור לבגדים שהיא לובשת ולתקופת הזמן או לציר הזמן. ממשיכה ללכת.
שבו את פוגשת אותה. את פותחת את הדלת. מה היה שם באותו אירוע? איך היא מרגישה? לרדת במורד המדרגות. ומה יש לה להגיד לך? איזה מסר הילדה הזו רוצה לומר לך? את מגיעה לדלת נוספת. איזה מסר את מהעבר, הילדה שבך, רוצה לומר לך? מחליטה לפתוח את הדלת. מאותה תקופת זמן, מאותו אירוע, ואת פוגשת שם מאותו ילדה. גיל. הילדה הזו היא הילדה עמוקה. שאת. מסתכלת לה שאת בעיניים בציר הזמן ומחבקת את מגיל הילדה 0 הזו. עד 5. חיבוק ארוך, כזה שמרפא את כל גיל. הגוף אל תוך הזרועות. ודמייני איך היא נראית באותו גיל שבחרת. מה היא לובשת? מה היא עושה באותו אולי גם רגע לך יש שפתחת משהו את להגיד לה. הדלת? הילדה מזמינה אותך אולי להיכנס. את רוצה לומר לה סליחה. אולי את רק מביטה רוצה בה. לחבק. אולי את מסתכלת רוצה לה לומר לה בעיניים. שאת אוהבת אותה. תני הנה לכל לחייך רגע עלייך. שעולה, מקום. ואתן מתחבקות. תאמרי לה את מה שאת רוצה חיבוק לומר. ארוך. כזה שגורם לכל אתן הגוף מתחבקות. פשוט להרפות. והגיע זמנך ללכת. אני רוצה שתיזכרי את נפרדת באירוע מהילדה. מסוים שקשור לאותו גיל שבחרת. מה שעולה הולכת ראשון. לכיוון המדרגות. את עולה בחזרה מהמדרגות אל הבית, אל הדלת, אל השביל עם האבנים בהקשר הצהובות. לאותו אירוע, תסתכלי לילדה הזו בעיניים ותשאלי אותה מה היא מרגישה, או מה היא חזרה. רוצה להגיד לך. איזה מסר בספירה יש שיש לה מ-10 עד 1 להגיד לך. חזרי לכאן ועכשיו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כשתפקחי עיניים, כתבי במחברת מה שהילדה הזו אמרה לך, את המסר שהיא רצתה להעביר לך. אחרי שכתבת, כתבי במחברת: אני אוהבת אותך, אנא סלחי לי, תודה.